הכנה לשינה. זוהר לעם, הקדמת ספר הזוהר. מאמר מוליך החמורים. סעיף 78. בכל מעשיהם של שלושת הימים הראשונים חגת ושל שלושת הימים האחרונים נהי, היו תלויים ביום השבת, במלכות, בבחינת גר בכל שלמותה. כמו שכתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי. שבת, הרגל הרביעית של הכיסא, ששבת והיום הרביעי, שניהם בחינת מלכות. אלא היום הרביעי הוא מלכות הנכללת בזרנפין, בתפארת שלו, מחזה ולמעלה. ויום השבת הוא מלכות בזיווג זרנפין, פנים בפנים.